מול עצמך, דיברנו על זה קצת, אבל כאילו ממש, את כאילו קמה בבוקר, ואת כאילו, במשך היום את רושמת את כל הדברים הרעים שגורם לך אישון. ואת צריכה לבחור איזה רע אני רוצה יותר, את הרע של האישון או את הרע של הלא אישון. איפה אני רוצה לחתוך את הסתירה, מצד ימין או מצד שמאל? איבדתי את ה... את התחלת להגיד קודם שאין לך חשק לדברים וכאלה. אז תסביר את זה. אני חושבת שהיה בסוג של תיכרון עכשיו. שחסר לי... הסיגרה חסרה לי בשביל לעשות דברים. כאילו, פחות אני נהנית מלעשות דברים. במיוחד עם... עם אנשים חדשים. כאילו, פחות נהנית מזה. את פחות באופן כללי מדברים. את חווה מצוקה, כי עוד לא מצאת תחליף לסיגריות. עוד לא מצאת משהו שייתן לך את ההנאה שהייתה לך בסיגרות בלי הסיגרות. נכון. ובסיגרות נתנו לך הנאה מסוימת. תועלת. עכשיו אם היית מצליחה להיות מספיק חכמה ולהגיד רגע למה הסיגרות עשו לי טוב? איך אני משיגה את הטוב הזה בלי הסיגריות? אוקיי? אם תצליחי את זה, אז החיים שלך יחזרו למסלולם. אז איך אני עושה את זה? רגע, בוא נסביר את זה עוד פעם. היה לך חיסרון מסוים, כלשהו. לדוגמה, הרצון למשהו, והיא מילאה את החיסרון הזה דרך הסיגריות. עכשיו, היא הפסיקה לעשן, ועכשיו, אלא מה? שלמלא את החיסרון הזה דרך הסיגריות, גרם לה חיסרון נוסף. עכשיו, היא שכחה כבר את החיסרון שבגללו היא ישנה, ואז היא אומרת, טוב, בוא נפסיק. למה היא שכחה? כי אין לה את המילוי. אז בוא נפסיק לעשן, ואז הייתה בהתחלה מאוד שמחה מזה שהיא לא מעשנת, אבל עכשיו חזר לה החיסרון המקורי שבגללו ישנה מלכתחילה. ועכשיו היא נכנסה לדיכאון. אבל מה זה אומר? שאם היא תשב עם עצמה ותנסה לשאול את עצמה למה אני בכלל רוצה לעשן, למה אישון עושה לי טוב, אני מרגישה בדיכאון כאן לא מעשנת. ואם אני אשן, אני ארגישה מזה שאני מעשנת, אני מרגיש טוב מזה שאני מעשנת. כי האישון נותן לך משהו. עכשיו, אם את רוצה להצליח גם להיות צמיחה, שמחת חיים וגם לא לעשן, את חייבת למצוא מה הדבר הטוב שהאישון נתן לך, ולנסות להשיג אותו גם בלי אישון. מה הדבר הטוב שהאישון נתן לך? תחושה של? שאני לא צריכה כלום. שאני מסודרת. זאת האמת? לא יודעת. נראה לי איזשהו רצון. לא. שמה? איזה תחושה טובה. תקשיבי. תדמייני שעכשיו את משנה סיגריה. מה את מרגישה? חזקה. אוקיי, קחי נייר, תרשמי. כשאני מעשנת סיגריה, אני מרגישה חזקה. מה עוד? אבל זה שקר. לא משנה, אבל זה מה שאת מרגישה, נכון? כאילו... ברור שזה שקר. יש לי התעסקות שאני נהנית ממנה. יפה. את כל הדברים האלה תנסי לשים בלי סיגריות. תנסי במקום, לדוגמה, כשאני מעשנת סיגריה, אני מרגישה חזקה, אבל אני מפחדת מזה שאני יכול לעצור אותה. כשאני מעשנת סיגריה, אני מרגישה שאני לא לבד, אבל אני מפחדת מזה שיום אחד אני אשאר לבד, נניח, בגלל האישון, נניח. עכשיו צריך להחליף את הסיגריה למשהו אחר. כשאני קוראת ספר, אני מרגישה חזקה. כאילו תחפשי משהו אחר, שכשתעשי אותו, הוא ייתן לך את אותן תחושות, יכול להיות שזה יהיה קצת צריך להתאמץ למצוא משהו כזה. לא, יש הרבה דברים שאתה... מה לדוגמה? לקרוא. אוקיי, אז מה פעם, כל פעם שאתה רוצה לקרוא לעשן, תקריא. זה מה שאני עושה. אבל זה לא מספק אותך. אני מוצאת את עצמי פחות איזושהי רצון להכיר... אנשים. פחות בא לי כאילו לצאת. אני עושה את הדברים בכוח, אני מאלצת את עצמי לחיות, להמשיך לחיות. בגלל שאת לא מאשמת. בגלל שאני לא מאשמת. עכשיו, השאלה היא, חוסר ראשון, כאילו לקח לך את הרצונות, כאילו לקח לך את השמחת חיים באמת מסוים. כן. למה? מה אישהו נתן לך שאין לך את זה בשביל? לא רוצה טעם לעשות, לצאת. לא רוצה טעם. ברור, כל כך רע לך מזה שאת לא מעשנת, אל תגיד לך שאת אומרת, כבר אין לי חשק לעשות כלום. זאת אומרת, בכלל בשביל מה לחיות, אם לא, אם אי אפשר לעשן. כבר עדיף לעשן ולמות, מאשר לנסות בלי לעשן. עכשיו, אני יוצאת, אני רוצה הפוך על הפוך, ויוצאת, ונמצאת סביב אנשים מעשנים, ואני לא מעשנת, ואני מרגישה חזקה. כל פעם שאני עושה את זה, אני רואה איזה חזקה אני, וזה עדיין לא מספק אותי.
כי האנשים שאני יוצאת איתה לא מוצאים חן בעיניי. אבל מה נתן לך האישון שהיה לך אותו כרגע? חשק לעשות דברים, חשק. לא, אבל זה לא האמת, לא הסיגר נתן לך את החשק, הסיגר נתן לך להגיש תחושה מסוימת. תחושת מילוי. מילוי? אם את אומרת שהסיגר נתן לך להגיש תחושת מילוי, אז בלי הסיגר, מה את מרגישה? ריקנות. ולמה את מרגישה ריקנות? אל תגידי, כי אין לי סיגר. כשנולדת... החיים שלי ריקים. כשנולדת, נולדת מעשנת? לא. הרגשת ריקנות? לא. יפה. זאת אומרת, כשנולדת, כשהתחלת את המסלול, התחלת אותו בלי ריקנות ובלי סיגריה. איפשהו נכנס לריקנות, ואז באה הסיגריה. אמת? כן. יפה. איפה באה הריקנות הזאת? את הבנת אותי? תסבירי מה הבנת אותי. שנולדתי... כשהתחלת את המסלול, כמו כולם. כן. אז לא... אז... תחזור עליי. לא הייתה ריקנות. לא הייתה ריקנות. ולא הייתה צורך לשן סיגריה. ולא הייתה צורך לשן סיגריה. ואת יכולה לחיות רגיל, להכיר אנשים וזה, בלי סיגריה, בלי שאת חייבת לשן סיגריות. כן. בא לך אפילו חשק לצאת ולטייל ולעשות דברים, גם שלא היית מאשנת באותה תקופה. שהיית בת 3, אישנת כזה, בת 4? לא. יפה. בת 10? לא. אוקיי, ועדיין היית יוצאת מהבית לחברים כאלה, כן. גם בלי לאשן. לא, אני כבר כמה שנים לא מאשנת, אין לי חשק, לא, מה אכפת לי, גם אם צריך לאשן, לא מרגיש הריקנות. מתישהו במסלול החיים שלך, פתאום התחלת להרגיש ריקנות. והסיגריה ממלאת לך את זה. עכשיו, בגלל שאין לך את הסיגריה, אז את מרגישה תחושת ריקנות, ואז אין לך חשק לעשות כלום. עכשיו, השאלה היא למה את מרגישה את הריקנות הזאת? אל תגידי לי, כי אני לא מעשנת סיגריות. השאלה היא מאיפה זה התחילה הריקנות הזאת. כי כשזה התחיל, כאילו, עוד לא היית באישון שהפסקת אותו, כאילו, מאיפה בא לה? למה בלי סיגריות את מרגישה ריקנות? כאילו, למה את לא בסיגריה? כן, מרגישה ריקנות, אבל למה את מרגישה ריקנות? והמון דברים. ופעם היית מוצאת עניין? כן, הרבה יותר. אז מה את בעצם אומרת? את בעצם אומרת שבאופן כללי, את לא מוצאת עניין בהרבה דברים, הסיגריה פותרת לך את זה? למה כשהיית ילדה לא היית צריכה לעשן סיגרות ועכשיו כן? כאילו מה ההבדל בעצם במהות שלו? מה ההבדל? מה המהות ההבדל? כשהייתי ילדה, הייתי ילדה, לא היה לי את השכל שיש לי את היום. יש לך שכל כל כך גדול, שצריך להסתבך עם עצמך. לרוב שכל, החיים נהיו יותר מסובכים. כן. אז לא יודע אם זה נקרא שכל. כאילו, בוא נהיה כנים, כאילו, אל תקראי לזה שכל, את יודעת. כן. תגידי, פחות שכל, יותר טיפשות, כן. אוקיי. לא, אני פחות מרוצה. כל הזמן, יותר ויותר אני פחות מרוצה. אני מנסה כאילו לא להרגיש את החוסר מורצות הזאת. ממה את לא מרוצה? מהכל. הכל? מזה שאת לא מרוצה. לא משנה, גם אם זה טוב, גם אם זה רע בסוף, אני לא מרוצה. אז מה אכפת לך? אז את אמורה להיות הכי מאושרת. אם עכשיו נגיד מביאים לך מיליון דולר, את אומרת בשביל מה? אני בכל מקרה לא מרוצה. אני אשמח לקבל. למה? בכל מקרה תהיה לא מרוצה. זה מה שאמרת. אם באמת אצלך בשביל דבר, אני לא מרוצה. בסוף אני נוגשת עם עצמי. בסוף אני... טוב, בואי נחזור עוד פעם. תביני משהו פשוט. מה שקורה אצלך זה שיש לך איזו בעיה רגשית עם עצמך, ושאת פשוט מתחמקת מלפתור אותה, ולמזלך הגרוע גם עשית הזנחה פושעת כנראה של הרבה שנים. יכול להיות איזו טראומה, איזה משהו, משהו בתוכך שמציק לך, את פשוט בורחת ממנו, אל הסיגריות. שלמזלך הגרוע, לברוח לסיגריות זה לא טוב, כי אז יש חסרונות אחרים. ועכשיו היה כל כך רע עם הסיגריות שהפסקת, אבל עכשיו חזר הבעיה המקורית. כמו שמת פלסטר, הפלסטר נפל. או הבנת שהפלסטר הזה יגרום לך יותר נזק, אז הורדת את הפלסטר, ועכשיו נשאר הפצע. מה שזה בעצם אומר, שאם את רוצה לצאת מהמרוך, צריך לטפל בנושא בצורה רצינית. מה זה אומר בצורה רצינית? זה אומר באמת לחקור ולבדוק למה אני מרגישה ריקנות, ומה זה נובע. ואיך מטפלים בזה? בלי סיגריות. כי סיגריות זה לא הפתרון. אז חשבתי ללכת ללמוד. חשבתי ללכת... מה ללמוד? קודם כל נסי להבין למה יש רקנות. מה חשבת ללמוד? ללכת, לעשות דברים. להכריח את עצמי. למה להכריח את עצמך? את אמורה למצוא משהו שמספיק יהיה לך טוב, שלא תצטרכי להכריח את עצמך. להשם לא היית מכריחה את עצמך. אני מכריחה את עצמי. לפה לא הכרחתי את עצמי, פה רציתי. אוקיי. חפשי משהו שיעשה לך מספיק טוב. טוב.
שלא תצטרכי להכריח את עצמך לעשות, שיהיה לך כאילו כמו תחליף לסיגרות שעושה לך טוב אבל. ומשהו שיוציא אותך מהריקנות שלך, מהתסכול, מהעצבים הכלליים שלך למציאות. אבל את צריכה להבין שבעצם יש לך בתוכך איזה משהו כזה רגשי בעייתי, פשוט הסיגרה זה כאילו היה הפתרון שלך, רק שלמה זה לך גרוע גם לסיגרה שלו את החסרון שלך? אני יודעת את זה, אני יודעת את זה, אני יודעת את זה. אז מה המסקנה? המסקנה שצריך להגיד, לשים את האמת על השולחן. אם רוצים לצאת מהלופ, צריך להוציא החוצה באמת מה מציק באופן כללי בחיים. נגיד תחושת בדידות, תחושה שחוסר עונים, תחושה מצוקה, לא יודע מה. תחושה נגיד שאת רצית לכבוש את העולם ואז גילית שאין לך בחירה נגיד. עכשיו אני מחבר את זה לקודם, כי אולי את חובה סוג של איוש כללי, כי אני לא מצליחה נגיד להשיג את המטרות שלך באופן כללי, יכול להיות. צריך לדעת איך להתמודד עם זה. לא, לא בטוחה שזה איוש כללי. לא, אני סתם נותן לך כדימוי. כאילו, אני כן, אני, למרות שאני אומרת שאני מרגישה ריקנות, אני כן עושה דברים, אני לא נהנית מהם. לא נהנית. כלומר, מה אתה? אני לא נהנית. עדיף לי לבד, כיף לי לבד יותר מאשר לעשות דברים. טוב, אתם מבינים את מהות העניין. למה כשאתה על זה, לא הייתה לך בעיה? כי כשאתה ילד, אתה כאילו עוד לא מכיר את מה שקורה פה. כאילו היצר הרע בא ומפתה אותך, אומר לך, מה הבעיה? רוץ, צחק, יש פה הכל. אז אתה מתחיל לרוץ, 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 אז אתה רואה שזה גם לא מוביל לשום מקום, ואז אתה מתחיל למצות את עצמו. אז אתה מתחיל להיכנס לדיכאון, כי זה כבר ממצא את עצמו, אז אתה מתחיל לעשן. אז אתה גם מבין שנכנסת לבעיה יותר חמורה. אז אתה מפסיק לעשן, אז אתה אומר, רגע, אז חזרה הבעיה הקודמת. אולי לרוץ, להבין לאיפה רצים. אולי תרוץ במוח, רגע, לאיפה אני רץ? כאילו, תנסה לרוץ עד הסוף, תנסה לראות במחשבה שלך, נניח שאני ארוץ במהירות אינסופית. לאיפה אני אגיע בסוף? נניח שאני אשיג את כל רצונותיי, לאיפה אני אגיע בסוף? לשום מקום. אז למה לרוץ בכלל? זהו. תשיגי את כל רצונותיי, איך תגיעי לשום מקום? זה הבשורה הכי רעה שיש. איך את יודעת? אולי אם תשיג את כל רצונותייך, תגיעי לכל מקום. למה לשום מקום? אולי תהיה הכי מאושרת בעולם. אבל הניסיון שלי, אני יודעת, שאני לא נהיה לי נסיגה. לא, תשיגי את כל רצונותייך. היה לך פעם שהשגת את כל מה שרוצה. אבל הרצונות שלי לך דווקא עושים אותי מאושרת. כן, לא השגת את כולם. אולי אם תשיגי עוד שלושה, זהו, נהיית מאושרת. קשה לי להאמין. את צודקת, אבל אני אומר, צריך להיות בטוחים בזה. כי אם תהיה בטוחה בזה, תפסיקי לרות פשוט. תהיה יותר רגועה. עכשיו, בקיצור, בסיכומו של דבר, צריך לסכם? אין סיכום אותה, אתה תסכם. למה לא? לא יודע. אני אתחקר אותך. למה אתה לא רוצה לסכם? זה לא מסובך. יש חיים שזורמים. עכשיו, למה זה טוב שהוא לא רצה לסכם? דבר על היתרון ועל החיסרון. חיסרון, למה אתה לא מרוכז, נגיד. היתרון, למה הוא לא רצה לסכם? כלומר, שכחת על מה דיברנו. למה הוא שכח על מה דיברנו? כי הוא פשוט כשאנחנו מדברים, הוא כל הזמן בודק איפה זה קשור אליו. אז הראש שלו כאילו היה מרוכז, רגע, איך זה קשור אליי, איך זה כאילו זה, אבל הוא כאילו מסתכל על המהות של הדבר, ולא על הצורה של הדבר. זה שכל יפה. כשאנחנו מדברים, הוא מסתכל על המהות, קודם בודק רגע, אוקיי, מה המשמעות של זה מהזמן על גבי, מה המשמעות של זה מהזמן על גבי, הוא לא שם לב לצורה של הדבר. ללבוש, כי זה הרי לבוש מה שדיברתי, זה רק לבוש. אז מה המהות של הדבר? המהות של הדבר היא, שבשלב כלשהו בחיים אתה מגיע לסוג של תסביך עם עצמך, הוא מתפתח עם הליל, ואז מה שקורה, שאתה מנסה למצוא איזו צורה שתפתוח את הבעיה, כגון סיגריה, כגון כסף, כגון משהו, אז מתי שאתה כל איזה זורס את החיים, ושאתה הופך את הצורה האפשרית הזאת למחויבת, ואז אתה מנסה להיפטר מעשה, ואז אתה חוזר לבעיה המקורית, והפתרון האמיתי הוא, שצריך להתאמץ, להרגיש טוב מבפנים בלי קשר לסיגריות. זאת האמת. זאת האמת, מה אני אגיד לך? או לסבול, אתה יודע. להרגיש טוב מבפנים בלי שום קשר לסיגריות? כן. ואם את לא מצליחה, משתתף בצערך. וואי, אני מצליחה. קצת. יפה, אם את מצליחה קצת
משתתף בצערך קצת את מה שלא הצלח. אם הצלחת 20%, אז אני עצור בשביל 80%. אז תצליחי עוד קצת, ואז תסבלי פחות קצת. נדע שיש לי את הרצון הזה, כן, להמשיך לעשות את כל הדברים שעשיתי עכשיו. תנסי לגרום לעצמך במודל, תנסי לגרום לעצמך איך אני גורמת לעצמי להרגיש חזקה, להרגיש עניין בחיים, את כל הדברים האלה רק בלי הסיגריות. מה, אני עד כדי כך אומללה שאני לוקחת חתיכת נייר, משלמת על זה כסף, שורפת את זה באש, נושמת את העשן, ואז אני מרגישה חזקה, מרגישה מאושרת, מרגישה אופטימית. עד כדי כך המצב נואש. תחשבי בהיגיון, הרי תחשבי בהיגיון. כן. הרי מה זה בעצם לשן סיגרה? מה זה בעצם לשן? נייר? את הולכת לעבוד. לא, זה אפילו עולה לך כסף. לא משנה שזה... לא, זה גם משמעותי. התלות שיצרת. זה גם משמעותי. את הולכת, עובדת, במשהו שלא בא לך הרבה פעמים, לוקחת את הכסף הזה, קונה. קופסה קטנה כזאת, כמה גרם בסך הכל, כאילו נייר, שבתוך איזה חומר, צורפת, מעשנת, כאילו שואפת את העשן, ואז זהו, עכשיו הכל בסדר. אבל בשנייה שהסיגרה נגמרת, טוב, עוד אחד. זה טירוף. כאילו, זה הפרעה רצינית. מילא אם היית משנת סיגריה אחת, ואז את בהה, היא לא יודע מלא הרבה זמן, אבל כאילו, את יודעת, כאילו, מעשנת, עוד סיגר, עוד סיגר, עוד סיגר, אז אף אחד לא נגמר, זה גם לא מביא לשום מקום. מלא אם גם לא היה חסרון רק הסיגריה, אבל הסיגר גם שלך חסרון. הוא איזה מה, העושר שלך תלוי בפעולה כל כך פשוטה של לישון סיגריה? לא. אם כן, זה מצב חמור מאוד. נכון. כל השמחת חיים שלך, והחשק לחיות, והרצון להכיר אנשים, כל זה תלוי בסיגריה. כן, זה גרוע, אבל תשמע, יצרתי תלות של שנים. למזלך, את נולדת בלי התלות הזאת. אם הצלח לדפוק את המערכת, עכשיו אפשר לעשות לתקן. זה לא שאת מנסה לשנות את הברירת מחדל שלך. הברירת מחדל שלך, ובלי זה. עכשיו, עשית שדרוג. עכשיו, כל מה שצריך לעשות, לנקות, עד שתגיעי לשכבה בסיסית, ואז אתה חזרת למצב ההתחלתי. ולכן זה דברים חדשים. ואחר כך, תפני מה שאת רוצה. לגבי הפתרון של למצוא תחליף. מה האמת? תמתין עם זה אחר כך. אחר כך, עוד מעט. מה האמת? כשאני אומר, תמציאי תחליף מבית מסוים, אני כאילו אומר, תתמכרי לצורה אחרת, שבעינייך באופן יחסי נתפס שהיא פחות מזיקה. אבל מה האמת האמיתית? כשאני אומר, תחפשי תחליף, אני מצפה באידיאל שתחפש את התחליף המוחלט, שהוא להבין את עצמה. כאילו להתמכר למשהו אחר זה גם כן בעיה, אבל כשאני אומר תחפשי תחליף, הציפייה שלי זה שהיא תחפש את הצורה האולטימטיבית שבה אין שום חיסרון. והצורה הזאת היא השלמות. זה התחליף האמיתי, כי אחרת היא תתמכר למשהו אחר, ואז היא גם תגלה גם את החיסרון שבדבר האחר. תתמכר למשהו ותראה גם את החיסרון שבו. עכשיו, מכה לאחר גם נגיד. אז יש כאלה נגיד שהתמחות למשהו אחר, אז מעביר אותם, אז כן מטרה לחפות על החיסרון של הצורה הזאת. ויש כאלה שלא. האם במשלה עקרונית לכל דבר אני יכול למצוא תחליף, באמת שיספק לו, יספק אותו? תשובה, באופן יחסי כן, באופן מוחלט לא. באופן יחסי, כל דבר יכול למנה לך את כל רצון שתרצה בעולם. באופן מוחלט, שום דבר לא יכול למנה לך שום רצון באופן מוחלט.